שבוע טוב, נשארו פה אנשים? נהדר. ערב טוב, שבוע טוב ומבורך, רמדאן כרים. זה קצת מאוחר, אבל המבדיל בין קודש לחול ובין אור לחושך. בשבילי, כשומר שבת, לא היה קל לחלל את השבת הזו, על מנת להגיע לכאן. אבל ראויה השבת שתפנה מקום לקריאה הזו. מדובר בהכרח, בהצלת נפשות, בפיקוח נפש. את הכיבוש הזה אנחנו צריכים לסיים. והשאלה היחידה, לשמה ראוי שנתכנס ונשאר לעוד כמה דקות, היא שאלת האמצעים. איך ננצח את המאבק הזה? פחות מעניין להתכנס ולספר כמה המצב נורא וכמה כבר חייבים שישתנה. כפי שאמרו חז"ל, רק מי שמעשיו מרובים מחוכמתו, חוכמתו מתקיימת. העצרת הזו הביאה אותי לחשוב על השיר של רועי חסן ממשוררי ארס פואטיקה. כך הוא כתב: אלה הממלמלים די לכיבוש וחולמים שתי מדינות לשני עמים, אלה בחיים לא יעשו שלום. כי אם יהיה שלום, כל הארסים יבואו. ובמסורת הפרשנית, הבית מדרשית עליה גדלתי, במשפחתי הימנית, מזרחית, דתית, אני אומר, יהיה סוף לכיבוש ופתרון לסכסוך רק אם הארסים יבואו. מי הם הארסים? האחרים, ההמון, כל מי שקל לנו להתנסה מעליהם. לא רק יבואו, אלא גם יובילו. כן, אני מדבר על מזרחים מסורתיים. בשבילי, אחד מעמודי התווך של מחנה השלום הישראלי הוא הרב עובדיה יוסף, עם פסיקתו בעד החזרת השטחים, שגיבתה את השלום עם מצרים, עם הדחיפה שלו עם ש"ס, את ש"ס לממשלת רבין, שאפשרה את אוסלו. וכן, אני מדבר על פלסטינים ישראלים, לא מתווכים ולא גשר, קהילה עם קול ייחודי ומשמעותי משל עצמה, מודרת מימין פוליטי וגם מסוגים של שמאל, מי שאפשרו גם הם את הסכמי אוסלו בברית עם רבין. כן, אני מדבר גם על מחנה שלום דתי ואפילו מתנחלי, תתפלו, ויש כזה, הנטוע בתוך מרחב פלסטיני, מתוך יחסי כוח, אבל גם מתוך דיאלוג ואחריות. עד שכל אלו ואחרים לא יבואו, לא יהיו בקטר של מחנה השלום, לא נוכל לדבר ברצינות ובאחריות על סיום הכיבוש. עד שלא נפסיק לנכס את השלום לשבט ישראלי מסוים מאוד, נקבל ציבור ישראלי שרוצה שלום, אבל מצביע לימין, לביטחון. נקבל שמאל מאבד דרך, שמנפנף כל הזמן באיום הדמוגרפי. והעונש שלו הוא יאיר לפיד, שרוצה לזרוק את כל הערבים לעזאזל מעבר לחומה גבוהה, כלשונו. הרי אנחנו לא במזרח התיכון. כדי להוביל תיקון עמוק, חייבים לפעול מתוך רעב אמיתי. מבני עניים תצא תורה, מפריפריות יבוא שלום. אנחנו חייבים לפקוח את עינינו, לקחת את גורלנו בידינו, לייצר פתרונות וכיוונים חדשים. נוסח שתי מדינות מולדת אחת. לייצר חיבורים חדשים. להעמיד מנהיגות אחרת. אם נרצה שינוי, מה שהיה לא יהיה, חייב להשתנות. לא מחר בבוקר. מעכשיו, עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל פלסטין, ואמרו אמן.